שלום לכולם, אנחנו בעוד טיפ, אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה טיפ, דיבור על המצב. אה, בתוך מצב של לחימה אנחנו נכנסים למצב של שגרת חירום מה שנקרא, שזה אומר שזה שגרה. מצד אחד יש לנו את הלחימה, והבנו כבר בטיפ הקודם שלחימה זה דבר דינמי, שהרצון שלנו לשליטה, ובגלל זה אנחנו גם צופים בהמון חדשות, בהמון פרשניות, זה רצון הגיוני, טבעי, שקורה. אבל גם התחלנו להבין שכרגע אנחנו נכנסים למה שנקרא שגרת חירום. זה אומר שיכול להיות שיהיו שבועות שיהיו בהם לימודים והכל בסדר והמשק פתוח, ויהיו שבועות שיכול להיות שיחריף המצב. אני אינני יודע, אני חושב שיש מישהו שיודע. אבל כמו שאמרנו, אנחנו סומכים על בורא עולם, סומכים על החיילים הגיבורים שלנו במערכת הביטחון שתעשה את עבודתה. מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו בטיפ היום נתחיל לדבר ונעבוד על זה שמה מותר לנו לעשות בעצם. אני מניח שהרשת מוצפת במלא מטפלים, מלא פסיכולוגים, פסיכיאטרים וכל השלל הרב הזה של אנשי מקצוע שבאמת נותנים ועושים עבודה טובה, וחלקם גם בהתנדבות מוצאים חומרים, וזה רק מראה את גודל העם שלנו ואת גודל הניצחון שיהיה לנו, כי בסוף זה רוח ישראל. ואז בן אדם שואל את עצמו, שמעתי את אחד אומר ככה, אחד אומר ככה, צריך להתמודד עם המצב בצורה כזאת, צריך להתמודד עם המצב בצורה כזאת. לפעמים אדם יכול להיות מבולבל, או אדם יכול לחשוב שהוא לא נורמטיבי, כי אם אני לא פועל כמו שאמר לי המטפל הזה, או כמו שאמר לפסיכיאטר הזה, או כמו ששמעתי בהרצאה של המנטור ההוא, יכול להיות שאני לא נורמלי. יכול להיות לבוא גם מחשבה של אולי כולם בעצב, או כולם מזועזעים, אז איך אני מאפשר לעצמי לפעמים כן לשלוח בוואטסאפ בקבוצה, באחת הקבוצות צחוקים. האם זה ראוי? האם זה נורמלי? אז בואו נגיד קודם כל אחד מתמודד אחרת. גם עולם הטיפול הרגשי ועולם הטיפול הרפואי לומד את המצב החדש שנוצר, ואני חושב שכל אדם ואיש מקצוע שהוא כנה יגיד לכם כן, גם הוא לומד עכשיו. נחשפנו לדברים שלא נחשפנו מעולם, אולי דורות לפנינו נחשפו. כמו שאמרנו, האינקוויזיציה בספרד שרפו יהודים חיים, משפחות שלמות, מי שלא הסכים להתנצר. פרעות תרפ"ט, פה בארץ ישראל, הערבים עשו מה שהם עשו בקיבוץ בארי, הם עשו את זה בצפת, בחברון, הכחידו קהילות שלמות, אבל אנחנו לא נפגשנו מעולם ברוע כל כך צרוף וטהור. ולכן גם גורמי המקצוע מודים שהם כרגע בלמידה, הם לומדים, הם מנסים להבין גם ולגבש. אז אני חושב כמה דברים. דבר ראשון, תרשו לעצמכם להיות אתם. אני חושב שאם בן אדם רוצה לדעת באמת מה בורא העולם רוצה ממנו, איך הוא צריך להיות, אני לא אומר אל תשמעו הרצאות ושיחות ווובינרים ודעות, תשמעו אותם. אבל אחרי שאספתם את כל המידע הזה, תיקחו בחשבון שכל אחד וגם אני, שבן אדם אומר את מה שיש לו, הוא גם מביא את עצמו אליכם. ולא תמיד רב שנותן שיחה, הוא נותן את זה מהמקום שלו. לא תמיד הרב עבר את כל המסלול חיים שאתה או את עברתם, או את הקשיים שאת ואתה עברתם. ואז להגיד, לא, הרב אמר שאם לא ככה וככה, אבל אני לא אחזור בתשובה, ולא ננצל את התהליך, אז יחזור עוד פעם. לא, הרב אמר את זה מנקודת מבטו, מהמקום שהוא אוחז בו. ואני מקבל את זה. אותו דבר, אותו פסיכיאטר אומר את זה מהמקום של הידע שלו, על סמך מטופלים שהיו אצלו לאחרונה, מטופלים שהיו אצלו לפני זה, אבל יכול להיות שיש פסיכיאטר אחר, או פסיכולוג אחר, או מטפל אחר, שיגיע לתוצאות אחרות. ולכן צריך לדעת שאנחנו לוקחים ושומעים ידע, וזה בסדר, וחשוב להחכים. איך כתוב איפשהו, ידע זה כוח, וזה נכון. אבל אז להסתכל פנימה אל עצמך, ולהבין מה אני לוקח מזה. כל אחד ואחת מאיתנו יודע בדיוק מה הוא רוצה. רק לפעמים אנחנו מפחדים להסתכל פנימה. לפעמים זה כואב, לפעמים זה יגרום לנו לעשות פעילות ואנחנו לא רוצים. לפעמים טוב לנו במצב המסובך שלנו, יש אנשים שעבורם לחץ, חרדה או דברים שנראים סבל, עבורם הסבל זה סיבת הקיום מכורח הנסיבות, אני לא שופט. ואני אומר,
כל בן אדם, במיוחד בתקופה הזאת, כל אחד ואחת מאיתנו, שיעצור רגע ויסתכל פנימה. כל הפנימי הזה, לרוב הוא מסוכרן גם מול בורא עולם. אם אתה או את מספיק כנים, אתם תראו שאתם מסוכרנים כלפי בורא עולם. ושוב פעם, העולם בנוי ממדרגות, וגם בעם ישראל יש מדרגות. מה שמתאים לדרגה אחת לא מתאים לדרגה השנייה. ואני חושב בעצמי שתמיד אמרו לנו, איפה שהכי קשה לך, שם הניסיון, שם תלחם, שם זה. אני לא חושב, כי אז אני רוצה את הדרגה שהיא לא שלי. אני רוצה קודם כל במקום שאני נמצא, לשמוע את ההרצאה של הרב שהוא מעורר על לחזור בתשובה. אבל אם אני עכשיו אזרוק את כל הבגדים שלי הלא צנועים בבת אחת, או יחליט שאני מקבל על עצמי משהו, זה יחזיק מעמד, אבל זה יחזיק מעמד לתקופה ואחרי זה יישבר. כי זה לא שקר. אותו רב בהרצאה נגע בנשמה שלנו, וכולנו, כל יהודי ויהודיה, לא משנה מה ההגדרה כביכול דתי או לא דתי שלו, כל אחד יש בו נשמה טהורה. אנחנו אומרים, אלוקיי נשמה טהורה שנתת בי. זה לא תלוי איפה היא הייתה אתמול בלילה או איפה היא תהיה היום, היא טהורה. ובאותו רגע שאני שומע את ההרצאה של הרב הזה, הוא מעורר אותי, אבל אני רוצה לקבע את זה, אז קודם כל אני צריך לדעת שאין דבר כזה שינוי של 180 מעלות. אני אזרוק את הכל, יעלים את הכל ויפתח חיים חדשים. לא, התורה עובדת על תהליכים. אנחנו נמצאים בספר בראשית. בספר בראשית אנחנו לומדים על האבות שלנו. עכשיו, התורה לא באה לספר לנו סיפורים, מה קרה עם אברהם, עם יצחק, עם יעקב, לאן הם הלכו, אלא היא נותנת לנו כלים למסעות שלנו. וגם אברהם אבינו, לא אומרים לו, תצא מהארץ שלך, תלך לארץ כנען ויהיה בסדר, אלא לך לך, מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר הרקע. הוא אפילו לא יודע מה היעד, כי התורה עובדת ואומרת לנו, יש תהליך. משהו לא תהליכי, משהו 180 מעלות, משהו תשבור את הכל, לרוב הוא לא מחזיק מעמד. אז אנחנו צריכים לדעת שכמו שאבותינו עשו תהליך, אנחנו גם עושים תהליך. אז אפשר לקחת את רוח ההתלהבות של מה שהרב אמר לנו בהרצאה, או מה שהפסיכיאטר, הפסיכולוג, המטפל אמר לנו, ולהסתכל על עצמנו, לרשום לנו את זה על דף. אני ממליץ תמיד לרשום על דף. מה אני לוקח? מה מתאים לי? ולדעת שעשייה, לפעמים בצעדים קטנים, היא הרבה יותר משמעותית והרבה יותר מקיפה מעשייה בבת אחת. אומרים שאתה רוצה להצחיק את היצר הרע, תגיד לו, מהיום אני שומר עיניים, מהיום אני לא מדבר בכלל לשון הרע. הוא צוחק עליך ותוך 10 דקות אתה תצא ביד, כי זה טבע העולם. אבל אם אתה אומר, אני 2 דקות מדבר לשון הרע, אתה תראה שאתה תרוויח יותר, כי בצעדים קטנים בונים. ולכן, כל אדם שמע משהו, זה עורר אותו, המצב עורר אותו, הוא רוצה לעשות טוב בעולם, הוא רוצה לשפר את עצמו, לרדת קצת מהלחץ, מהסטרס, לחיות קצת. אז קודם כל אנחנו מבינים שמותר לנו. מותר לנו בשגרת חירום, מותר גם לצאת. אם סרט עושה לכם טוב, צאו לסרט. מסעדה טובה עושה לכם טוב, לכו למסעדה, חוף הים, לא יודע מה, ללמוד שיעור טוב. זה לא סותר את זה שאתם מזדהים עם הזוועות שקרו, או עם החיילים שלוחמים. אחד ההישגים של טרור, בהגדרה המקצועית שלו, ופה אני מדבר מניסיוני בעולם הביטחון, ההגדרה של טרור זה היכולת שלו לשבש כמה שיותר חיי אזרחים. ההישג הכי גדול של טרור זה לעצור את החיים האזרחיים. וכבר אמרתי לכם בטיפ הקודם, אחד מהאפשרויות שיש לנו להילחם זה לא רק מה העולם ייתן לנו, או כמה נשק יש לנו, אלא איך העורף מחזיק. אז אני חוזר ואומר, אתם מרגישים שטוב לכם, תאפשרו לעצמכם את הרגעים של הצחוק, את הרגעים של השמחה, לצאת, ליהנות. זה לא סותר את זה שאתם מזועזעים ממסע הטבח שהיה, ולא מזדהים עם המשפחות הנופלים. להפך, זה מראה שאתם חזקים, שאתם אומרים לאויב, אותנו לא ישברו. עם הנצח הוא עם שעובד על אלפי שנים. לא כמו עולם הערבי או כל מיני עולמות ודתות אחרות. היהדות עובדת על מהלכים של אלפי שנים, ואנחנו חלק, פאזל קטן בהיסטוריה הזאת. אז תאפשרו לעצמכם קודם כל, ואל תשפטו את עצמכם. דבר שני, שמעתם משהו ככה מעורר, מרב, מטפל, פסיכולוג, לא משנה ממי. קודם כל תכתבו את זה. אחרי זה תראו מה מתאים לכם לדרגה שלכם. שימו לב שאתם לא עושים שינויים קיצוניים, כי אמרנו, קיצוניות היא לא נותנת שינוי אמיתי. היא נותנת כמו אקמול לכאב ראש. אבל אם אני רוצה לדעת מה הכאב ראש שלי באמת, אני הולך ומטפל בו לאורך זמן. לכן הרמב"ם אומר דרך האמצע.
התורה והיהדות מאוד מאוד אומרת, תהיה מאוזן, בכל דבר תהיה מאוזן. אתה יכול להיות קדוש ולהיות בעולם הזה, אתה לא צריך להיות קדוש ולהתנתק מהעולם הזה ולהיות בלי רכוש או להיות באיזה מנזר, אתה יכול להיות קדוש במקום העבודה שלך. זה עבודה פנימית. אז תיקחו את מה ששמעתם ועורר אתכם, אל תדכאו את ההתעוררות הזאת, פשוט תפרטו אותה לכלים בהתקדמויות קטנות. דבר אחרון, תחמיאו לעצמכם. כן, תחמיאו לעצמכם. אני חזק, אני חי, אני משדר ביטחון, אני מחייך לשכן, אני לא חותך בכביש, אני יוצא לקנות בעסק בשכונה שלי ומחזק את בעל העסק. אני כתבתי פוסט משמח בפייסבוק וקראתי את רצף רק הידיעות החדשותיות או הדברים הרעים. הוספתי טוב בעולם. פרגנו לעצמכם, זה חשוב, כי ברגע שאתם מפרגנים לעצמכם אתם תטענו ותצליחו לפרגן לאחרים. אז באמת, זה הטיפ היום, ושיהיה לנו באמת רק בשורות טובות, שנמשיך להיות חזקים. בואו לא נשכח, עם ישראל עבר משברים מאוד מאוד גדולים, השואה באירופה, מסעות הצלב, חורבן בית ראשון, בית שני, נהרגו מיליוני יהודים, נשחטו באכזריות על ידי רומאים, יוונים, עוד מעט אנחנו בחג החנוכה. ואם אנחנו רואים בעין, בחיילינו הגיבורים, שללא הבדלים בין דעות פוליטיות, דתי יותר, דתי פחות, כולם לוחמים כתף אל כתף על מה? על מדינת ישראל. ומה זה מדינת ישראל? זה שם השם בעולם. זה שם השם בעולם. אין מקום שמאגד יותר אלפי יהודים ויהודיות שממש מוסרים את הגוף. מסירות נפש תכלס. לא רק באמירה, אני מוסר את הנפש, אז אני רק עושה איקס דברים או משהו, אלא תכלס מוסרים את הנפש תחת שם השם. אז אם אנחנו רואים בעין את גבורת המכבים, אז בואו גם נחשף לרוח שלה. והרוח שלה זה כל מה שאמרנו, והפצת הטוב, וכל מה שאמרתי בטיפ של היום. אז באמת שמועיל לכולנו, שנתחזק ונחזק אחד את השני, ובעזרת השם נראה רק טוב וישועה.